תחנת המוקפץ, תחילה נקצוץ את כל הירקות, נתחיל עם הבצל, אחריו הג'ינג'ר, אחרי זה נעבור אל הגמבות שנפרוס אותם לטבעות, ולבסוף נקצוץ אותם, ובסוף נגיע לשום ואל הכרוב. בינתיים גם נרתיח סיר עם מים ונשים בו את הנודל שהתבשלו. נחמם את המחבת יחד עם שמן סומסום ונצרוב את הבשר שלנו היטב יחד עם פלפל. אני השתמשתי בסצ'ואן. נשים שמן קנולה יחד עם הירקות שלנו חוץ מהכרוב ונתחיל להקפיץ את הכל. ואחרי כמה דקות נוסיף את הכרוב ונקפיץ עוד דקה או שתיים. מוסיפים רוטב צ'ילי מתוק וסרירת של מי שאוהב. ומערבבים היטב, ואז מוסיפים את הנודלס ומערבבים שוב. נשפוך את הכל לתוך קערת הגשה, נשים את הבשר מעל, ומי שאוהב שם בוטנים ופרוסות של פלפל חריף, שיהיה לכם בתיאבון.